השיר זה רק מספר לאנשים את הדברים שעוברים ברחוב. הנהג משאית והחתול והאישה הזקנה ואני לא זוכרת מה. זה שיר שלם, כאילו מדבר, מדבר, מדבר ומונה את כל הדברים, ובסוף הוא אומר שאף אחד בעצם לא מקשיב לנגינה שלהם. אז זה רקוויאם וזה כל הדברים ש... אנחנו מנסים להגיד ואף אחד לא שומע. Cigarette. Now set your mind to hear.